היי, אני איתי מפוקט טיצ'ר, והיום אנחנו נלמד איך פותרים את שאלה מספר 5 מבגרות חורף 2017 בשאלון 806 בנושא טריגונומטריה. בואו נתחיל. נתון טרפז ABCD. BC מקביל ל-AD, החסום בחצי מעגל שמרכזו O ורדיוסו R, כך ש-AD הוא קוטר של חצי המעגל. המשכי השוקיים AB ו-DC נפגשים מחוץ למעגל בנקודה E. נתון זווית EAD שווה לאלפא. א', הבא באמצעות R ואלפא את אורך הקטע BC. בדרך כלל כשדרוש מאיתנו לבטא אורך של קטע מסוים על ידי פרמטרים כמו זווית וצלעות אחרות, זה רמז לשימוש משפט הסינוסים במשולש. עכשיו, יש הרבה משולשים שאפשר לבנות, שבאמצעותם אפשר לבטא את האורך של BC באמצעות R ואלפא. הדבר היחיד שחשוב שיהיה במשולשים האלה זה שהמשולשים האלה חייבים לכלול את הצלע BC, ושיהיה להם איזשהו ביטוי לזווית אלפא ולרדיוס R. עכשיו, דקה אחת לפני שאנחנו בונים את המשולש שאיתו אנחנו נעבוד, בואו נסתכל על הזוויות שנתונות לנו ונבין מה אנחנו יודעים על הטרפז. אז אנחנו יודעים שזווית EAD היא זווית אלפא. בגלל שזה טרפז, אנחנו יודעים שהזווית ABC היא 180 פחות אלפא, כי שתי זוויות סמוכות בטרפז משלימות אחת השנייה ל-180 מעלות. אנחנו יודעים ששתי זוויות נגדיות במרובע שחסום במעגל משלימות אחת השנייה ל-180 מעלות. זאת אומרת שזווית EDA שווה לאלפא, כי היא משלימה ביחד עם זווית ABC ל-180 מעלות. אז בעצם הטרפז הוא טרפז שווה שוקיים. עכשיו בואו נחזור ונראה את המשולש שאנחנו בונים. אם אנחנו נחבר את מרכז מעגל O לצלע BC, בעצם אנחנו מחלקים את הטרפז לשלושה משולשים שווה שוקיים. אנחנו יכולים להשלים את הזוויות, ועכשיו יש לנו משולש שיש בו את הצלע R וביטוי לזוויות באמצעות אלפא, ונוכל לבצע עליו את משפט הסינוסים כדי לקבל את אורך הצלע BC. אנחנו יודעים ש-BC חלקי סינוס הזווית שמולו שווה ל-BO חלקי סינוס הזווית שמולו. עכשיו נשתמש בזהויות. אנחנו יודעים שסינוס של 180 פחות 2 אלפא זה כמו סינוס של 2 אלפא. ואנחנו יודעים שסינוס של 4 אלפא פחות 180 זה כמו מינוס סינוס של 4 אלפא. נמשיך, אנחנו יודעים ש-BO הוא R, ואנחנו יודעים שסינוס 4 אלפא זה פעמיים סינוס 2 אלפא קוסינוס 2 אלפא. נצמצם את הביטוי סינוס 2 אלפא, נעביר אגפים ונקבל ש-BC שווה למינוס 2 R קוסינוס 2 אלפא. בואו נמשיך לסעיף הבא. ב' מהו התחום של כל הערכים האפשריים עבור הזווית אלפא? בעצם מה שנעשה, ננסה לקחת את הזווית אלפא לשני מקרי הקיצון שלה. אם אנחנו נסתכל שנייה על זווית ABD, אנחנו יודעים שזו זווית היקפית שנשענת על הקוטר. זאת אומרת שהיא 90 מעלות. עכשיו, אנחנו יודעים שזווית ABC יותר גדולה ממנה. וכמו שאמרנו קודם, אנחנו יודעים שאלפא ועוד זווית ABC ביחד הם 180 מעלות. זאת אומרת שאלפא לא יכול להיות יותר מ-90. מצד שני, אם הנקודה E תהיה ממש על המעגל, אז הטרפז שווה שוקיים שלנו בעצם יהפוך למשולש שווה שוקיים. וזווית הראש שלו עדיין תהיה 90 מעלות, כי עדיין נשענת על הקוטר. זאת אומרת שבמקרה כזה אלפא יהיה 45 מעלות. אז אנחנו מבינים שהתחום של אלפא בעצם יכול להיות בין 45 מעלות ל-90 מעלות. בואו נמשיך עם הסעיף האחרון של השאלה. ג. נתון כי שטח המשולש AED גדול פי 9 משטח המשולש COD. מהו היחס בין רדיוס המעגל החוסם את המשולש AED לבין R? כדי לפתור את הסעיף הזה, אנחנו נרצה לתת ביטוי לשטח המשולש AED ולשטח המשולש COD. נוכל להשתמש בטריגונומטריה כדי למצוא את שטח המשולש COD. צלע כפול צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. זאת אומרת ששטח המשולש COD זה 4 ריבוע כפול סינוס 2 אלפא חלקי 2. נשתמש בנוסחה השנייה כדי למצוא את שטח המשולש AED. צלע בריבוע כפול סינוס הזווית שלידה כפול סינוס הזווית השנייה שלידה חלקי פעמיים סינוס הזווית שממול. נשתמש בזהויות, קיבלנו ששטח שמשולש AED זה 2-4 ריבוע כפול סינוס בריבוע אלפא חלקי סינוס 2 אלפא. עכשיו השאלה אומרים לנו שהיחס בין השטחים האלה הוא 9. זאת אומרת שהשטח שמשולש AED חלקי 9 שווה לשטח שמשולש COD. נציב את הביטויים של השטחים שקיבלנו, ומכאן נמצא את אלפא. אלפא שווה ל-70.52 מעלות. עכשיו נחזור ונראה מה שאלו אותנו. מהו היחס בין רדיוס המעגל החוסם את המשולש AED לבין R? אז עכשיו נסתכל על משולש AED. אנחנו יודעים שאם המשולש הזה חסום במעגל, אז אנחנו יכולים להשתמש במשפט הסינוסים,
שאומר שצלע חלקי סינוס הזווית שמולה שווה לפעמיים רדיוס החוסם. זאת אומרת במקרה הזה ש-AD חלקי סינוס הזווית שמולה, שזה 180 פחות 2 אלפא, שווה לפעמיים הרדיוס החדש. עכשיו, AD אנחנו יודעים מהו, הוא 2R. וסינוס 180 פחות אלפא אנחנו גם יודעים כי יש לנו את אלפא. נציב את הנתונים שלנו ונקבל שהיחס בין R החדש לבין R זה 1.59. זו הייתה השאלה מספר 5 בנושא טריגונומטריה מתוך בגרות חורף 2017 בשאלון 806. אם השיעור זה עזר לכם ואם אתם רוצים לראות שיעורים נוספים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב שלנו. שיהיה המון בהצלחה!